תדעו את הצריף הרוע הניצב על החוף כבודד. תדעו חבריה לספר בגלל מה כה עצוב ועזוב הוא עומד. זה שנים לא דרכה בו כף רגל, רק שכפים מתכנסים בשערה. אך אומרים כי מזמן בצריפון הקטן גר מלאך ואיתו נערה. הם חיו בשמחה ובאושר, הירח האיר את לילם, והשמש זרח על ילדה ומלאך עד אשר שוב קרה לו הים. הוא אמר הלינר כל ערב, והציבי אותו בחלון, והיה כי יחזור ברת האור ודע עד בצריף הקטן. הוא הפליג בספינה אל האופק, מחכה נערה עד אין קץ, ובצריף הבודדת הערב יורד נר קטן בחלון מנצנץ. כך עברו השנים בתוחלת, עד בלילה גשום וסוער, נרדמה הילדה והנר לידה והרוח קיבה את הנר. ומאז ריק הצריף הרעוע, רק שכפים בו צורחים ביגון. אך בליל שערה את הרוח קרה אור של נר מהבהב בחלון.